גליל מערבי, עולים על הגבעה ורואים את הים. אנחנו כפר של אנשים עם צרכים מיוחדים, עושים מינות לבנים, אדומים, מהגליל. מחכים לתושבי פתח תקווה לבוא לטעום היין הנפלא שלנו. בואו. כולם, אנחנו מזמינים את כל תושבי פתח תקווה מהסביבה, מכל עם ישראל, לטעום יינות בפסטיבל היין. אנחנו יקב ברקן, היקב המותר ביותר בישראל. יש לנו יינות מיוחדים וטובים וגדולים וקטנים. לכל בחירה, לכל אחד, יש יינות טובים מאוד. בואו תטעמו.